כדור עם מה נשמע? למה? מה אנחנו עושים? מה? יש פה אספה עכשיו. אנחנו באספה, כל אספה היא אספת חירום. אנחנו מקווים שבעקבות האספות האלה, פסק הזמן שנוצר, הוא ינוצר לצד טוב, לדבר טוב, למשא ומתן. אנחנו לא רואים את זה. שוגון משקר את כולם, הוא מרמה את כולם, הוא לא עושה משא ומתן. אני לא בטוח שהבוסים שלו יודעים את מה שהוא עושה. יודעים באמת מה שהוא עושה, כי שם רואים דברים אחרים, רואים דברים אחרים. והמצב הולך להיות מסוכן. לא רוצים ליצור מצבים מסוכנים. כדאי להגיד להם, חברים, תתעוררו, זה כסף. פה זה חיים של אנשים. אנשים לא יראו את הנכדים שלהם והילדים שלהם והאבות והזקנים. יש פה נכים, יש פה הכל. לא יוכלו לראות אותם ברחובות. אדם מסוגל בזמן כזה לא להיות שפוי ולעשות הכל. לא רוצים שום דבר. כנסו איתנו למשא ומתן רציני. בסך הכל זה לא בשמיים. כן. זה נמצא על הקרקע. רק צריך לשבת ולא לעשות דווקא. כן, ונזכר שמדובר לא ברדיפת בצע, אלא בסך הכל בבית תמורת בית, לאנשים שגרו כאן. בוודאי. אנחנו, מדובר פה על קורת גג. אנשים רוצים קורת גג. אני אראה את הנכדים שלי בחוץ, או לא אני, כל אחד. אני לא מאמין שהוא לא ייתן את הדם שלו. כן. כי אין לו נקודה אחרת. בצבא למדנו לתת את הדם שלנו ושל המדינה. פה זה לא פחות טוב. פה זה לא פחות גרוע. כדורי, ספר משהו על עצמך. אני יודע שאתה הגעת לכאן בגיל שנתיים, נכון? אני הגעתי לפה בגיל שנתיים, אני כבר בן 67. זאת אומרת, חיית פה כל החיים שלך? אני כל החיים שלי פה, ולא שינית את הכתובת שלי, והכתובת שלי פה קיימת כל הזמן. ואכלנו תלאות, אכלנו נחשים ועכברים ושואלים בלילה מה לא היה לנו. בעצם בתקופה שאף אחד לא רצה לגור פה והביאו אתכם לכאן כדי להחזיק את הגבול. בעל כוחנו הביא את האנשים. היו אנשים שמספרים, אולי לא הורים.